נוהגים בחתונות להביא את הכלה לחופה בריקודים. האם זה בעייתי? ואז זה יוצר מבוכה, ואם זה יוצר מבוכה, או שזה גורם לנשים להביא אותה בריקודים מעדין. בנוסף, האם מותר לכלה לשבת בריקודי גברים כדי שיסמכו אותם? יסמכו אותה כנראה. הכל קשור דבר אחד. אסור להסתכל על נשים. אדם הולך ברחוב, הוא לא מסתכל. זה נקרא הראייה בעלמא לפי תומו. הוא לא ממקד את המבט. יש הבדל בין לראות ולהסתכל. והוא גם חייב לעבור ברחוב. זה נקרא הנאה שבא לו לאדם בעל כוחו. נגיד, אמרו לי שיש רחובות בארץ, עוברים ברחוב, שומעים אנשים שרים שירי עבודה זרה. לא הישיבה הזאת. אז זה הנאה שבא לו לאדם בעל כוחו וריב על מה. אבל אם הוא רוקד לפני הכלה, זה לא מציאותי שהוא מסתכל עליו. מה, הוא סוגר עיניים? הוא מסתכל בצד? זה לא עולה. זה לא ראייה בעלמא לפי תומו. הוא ודאי מסתכל. ולכן זה אסור. אז מה עושים? רגע, נגמור את הנושא. מה עושים? עושים מחיצה. פה גברים, פה נשים. המחיצה מגיעה באמצע החופה. הגברים רוקדים לפני החתן, והבנות לא רואות. הבנות רוקדות לפני הכלה, ונכנסת. והבנים לא רואים. כמובן, הבנות לא שרות. יש תזמורת וכו'. אגב, יש חתונות שהבנות יושבות עם הכלה ושרות, שרות, שרות. וכולם שומעים, ודאי אסור. לפעמים אפילו אפשר להתפלל מנחה, כי אסור להתפלל כשיש כל אישה. אז אני שם את האצבעות באוזניים, מועיל איכשהו. לכן, זה מה שצריך לעשות לכתחילה. כן, הוא רצה לשאול. אבל כבר התחתנת. יש רבנים שרוקדים עם הכלה. כן, זה השאלה. א', מה? כן. א', הרבנים האלה הם קדושי עליון. כמו בגמרא על אחד שהיה לוקח את הכלה על כתפו. אמרו התלמידים, גם אנחנו יכולים. אמר, אם היא דומה לכם לאבז. בסדר. זה לא אנחנו. בית, הוא רוקד עם הכלה, עם כזה בד ארוך מאוד. ג' הכלה, מכוסה מכף רגל ועד ראש כולל הפנים. לא רואים כלום. ואם הנושא הזה מעניין אותך מאוד, הרב מרדכי ציון הוציא על זה ספר שלם שנקרא קלה צנץ. מצווה טנץ. מצווה זה מצווה. טנץ זה ריקוד. וגם שם הוא מביא הרבה מחלוקות בכל הכיוונים. אבל גם המקילים זה ככה. זה לא המציאות שלה. בדודה שהתחתנה עם מישהו מישיבת בית אל, ובריקודים ישבו החתן והכלה ביחד וכל החברים רקדו. אז זו השאלה השנייה. האם מותר לכלה לשבת בריקודי גברים כדי שיסמכו אותה? זו השאלה השנייה. ומה ההבדל בין זה ללוות את הכלה? רגע, עוד לא עניתי לשאלה השנייה. בוודאי זה לא טוב. כי הם מסתכלים עליה. קשה מאוד לא להסתכל. במיוחד אם היא לבושה יפה וכו' וכו'. עיין ראש, ראש מסכת כתובות. איך אפשר להעיד, אם היא התגרשת?
אם הייתה רווקה, 200 זוז. אם הייתה גורשה אלמנה, 100 זוז. איך אפשר לדעת? לא יודעים. פשוט. אם הייתה עם הינומה, רווקה. אם הייתה בלי הינומה, גרושה או אלמנה. גמרא. אומר הראש, ואיך אתה יודע אם היא עם הינומה או לא? בשביל זה צריך להסתכל. אבל אסור להסתכל. אומר, נו, זה ראייה באלמה חצי שנייה. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, הוא ראה את ההינומה בחנות. בא לחנות לקנות גרביים, אמר, או, של מי ההינומה הזאת? הינומה זאתי. כלומר, לפי התירוץ הראשון, מבט חטוף שנייה. לפי התירוץ השני, גם זה אסור. הקיסור, איך אומרים? תחזיק ראש. מה שהראש אומר שם. אז, אבל אנחנו יודעים שהנושא הזה פרוץ. אז כמובן, אנחנו לא ניתן מכות למי שנוהג ככה. ולפעמים אתה רוצה להתחתן עם בחורה, והיא עומדת על כך, וההורים שלו, והיה ויכוח שלם. אנחנו לא יודעים בזה. אנחנו יודעים מה ההלכה. אבל אתה גם נשוי. הוא שואל בשביל אחרים. יש לו לב טוב, כן? אין מחיצה. המחיצה שיש עד החופה. אין. יש חתונות. יש? לא ראיתי. אסור להסתכל. איך היית? כן, יש חתונות כאלה. אז מה השאלה? אז כאילו, אם אף אחד לא יקוד לה לתפילה, אז סתם מבוכה. וגם, נגיד בקורא גם שמושיבים את החתן והכלה באמצע הריקודים. אם אף אחד לא יקוד להם, גם מבוכה, אבל זה לא עושים מצב כזה. לא, יריקודו בפני החתן. מה? יושבים את הדעת השני? הכלה באותו הזמן תשב עם החברות שלה וידברו יחד ויצעקו. אתה שואל, אם אין מחיצה, האם עדיף בנים או בנות? זו השאלה. נכון? אם אין מחיצה, ורואים, האם עדיף שתרקודנה בנות בפני הכלה או בנים? זו השאלה שאתה שואל. מה? מה? זה גם אפשרי. בהרבה מקומות היא הולכת לבד. עם האבא עם האמא והאמא. אבל כתוב, כיצד מרקדים מפני הכלה. כלה נאה וחסודה. אבל לא, זה לא כיצד מרקדים כזה דין חמור מאוד לעשות בשביל זה עבירה. אז היא תלך לבד. היא לא רוצה וזה. גם אין צורך שהכלה תגיד כל התפילות האלה ותגרום טרחה לציבורה. רוצה להתפלל, יש לה כל יום החתונה. וכל החיים, היא לא צריכה בדיוק כשכולם מחכים, יש לה דפים עם תפילות, זה טרחא דציבורא. יש פה גזל זמן, קוראים לזה הפוסקים. גזל זמן. כן, יש לה עוד שאלה. רווק. תראה, קודם תתחתן, אחר כך תדון. מה זה קצר והכלה? כתוב במשנה. אומרים לחתן, כלה נאה וחסודה. מה? אה, זה לא ריקוד. כזה לא ריקוד. מרקדים לפני החתן, ואומרים לחתן, כלה נאה וחסודה. טוב. לשכנע את החתן, שזה דבר טוב, כן? לא, מחיצה באמצע. לא, אבל הכלה שעומדת בחופה. לא.
הבנים רואים את החתן, הבנות רואות את הכלה. מה הבעיה? כשמסתובבים, עוד לא פותחים את הווילה. אנחנו יודעים שהכל פרוץ. אבל כמו שאומרים הרבנים החרדים, להציל מה שאפשר להציל. מה נעשה? כל ענייני הצניעות פרוצים לחלוטין, ומי ששומר עליהם, אתה קיצוני, רבינו אשר, הוא קיצוני, הוא מיושן, הוא מלפני 800 שנה, נכון? הוא באמת לפני 800 שנה. כן, לא בין החתן וכלה. לא, זה נשמע אומר. לא. פה. החתן איך הוא ייתן לקידושין? חור בתוך הבד. תיאורטית אפשר. עם פינצטה. שמונה פסיק שלוש. אין לנו לריב, לא, למה לא צריך לריב? אמרתי קודם, לא לריב, תעשה מה שאתה יכול. יש עוד קלקול חדש. אבא ואמא מביאים את הכלה ו... למה? היא אוהבת אותם. בסדר, יש לה, ילך לה זמן לאהוב אותה כל היום וכל הימים אחר כך. נפקה, שתי דקות האלה היא אוהבת אותה. בקיצור, לריב לא צריך לריב, אלא לתקן מה שאפשר לתקן. גם לא צריך נאומים תחת החופה. מתי הייתי בחתונה? השבוע. אחד נתן שיעור בעיון. הסתכלתי, אף אחד לא הקשיב, וזה תלחת הציבורה. רוצה לתת שיעור בעיון כל היום לפני החתונה, וכל היום אחר כך. מה אתה... בעבר לא עשו את זה. שיעור בעיון תחת החופה. אומרים, לא צריך כלום. רוצה לומר מזל טוב. בסדר, כתוב על הכתובה מזל טוב. יותר מזה לא צריך. זה ידוע, נו. הדור הזה הוא דור עם השפעה אמריקאית מערבית שהחיים זה כדי ליהנות. חתונה זה לא בשביל להתחתן, לא, זה דבר משני, זה בשביל ליהנות. אבל חתן וכלה, הם צריכים לעשות תשובה. לכן החתן אומר, תחנון וצמים, צריך לעשות תשובה. ולא להוסיף עוד עוונות, זה דבר שאין לו שחר. מי שמתחתן, נולד מחדש, נמחקים עוונותיו. הבנתי, נמחקים עוונותיו. יעשה עוונות, זה לא הולך כך. אנשים מטורפים. גם הוסיפו איזה שיר. מה? למה אתה מוסיף שירים? כל הדורות לא השיר הזה. גם אם אשכחך ירושלים ששרים, זה המצאה. תלכו אצל החרדים, לא שרים. איפה כתוב לשיר? וגם זה מוזיקה שלמה. הוא אומר אם אשכח ירושלים, שובר את הכוס, הוא גם לא צריך לומר, אבל הוא אומר, שובר את הכוס, ממציא שירים וניגונים ועניינים. זה עצוב אם אשכח ירושלים, אז מה אתה מנגן? הקיצור, כמה שאפשר לא להמציא דברים. כן. בסדר, לא לריב, לא לריב. מי לרקוד? אתה. או שתסגור עיניים, או שאחרים ירקדו, נו. יסתדרו בלעדיך. אפשר לחשוב שאתה יודע לרקוד. זהו, ככה הוא לא מדבר יותר. לאחרונה פורסם שהובאו לארץ חמש פרות אדומות כשרות. איך אנחנו יודעים שזה הצבע שהתורה התכוונה? זה לא אומר להיות, זה לא אמור להיות נדיר מאוד, שהרי דמה בנתינה,
זכה בפרה אדומה בעדרו. אכן, אין לנו שום הוכחה שזה פרה אדומה, וגם אין לנו הוכחה מה התורה קוראת אדום. רש"י אומר שחום זה אדום. לגבי הצון, לבן, יבוא, איך כתוב? מה? הוא אומר אדום. אולי אדום זה חום. איך אתה יודע? זה גם נפקא מינה, להלכות נידה וכו'. אבל גם אם אתה מחליט שזה אדום, איך אתה יודע שהיא קשרה? איך אתה יודע שלא עלה עליה עול? הנוצרים עליה לא נשענו על הפרה. הנוצרים לא סידרו משהו על הפרה ונשענו טיפה. הקיצור, לא בטוח שהן קשרות. אם הן קשרות, תאכל אותן. פעם הרב ציודה, מישהו אמר לו בהתרגשות, אגב, כל כמה שנים עושים פרה אדומה ועושים מזה, סימן שהמשיח בא, סימן שצריך לבנות בית המקדש את שמאל, סימן שעכשיו יש שלום בארץ, סימן שאיראן תיפול וכו'. מישהו הביא, אמר הרב ציודה, מצאו פרה אדומה. הוא אמר, נכון, לפעמים יש פרות חומות. לא התרגש מזה. בעם ישראל יש לנו בעיות אחרות. שבת, כשרות, צניעות, חוסרים עוד בעיות. זה הבעיה, פרה אדומה. זה אנשים, מתלהבים. וגם כדי להכין אפר פרה אדומה, צריך הרבה תנאים למי שמכין, שהוא לא נטמע, וכולו וכולו, הוא צריך להיות טהור. איפה תמצא טהור? איפה תמצא אדם טהור? הרי הכל מסתובבים. אז גידלו ילדים על עמודים שהטומאה נחצצת והביא אותם על עגלה, עגלה גבוהה עם דברים כאלה. איפה תמצא אדם כזה? הכל מלא טומאה. הרחוב הזה יש שני קברים בצד. טומאת אוהל. לפעמים הדלת פתוחה, לפעמים סגורה. אתה לא יכול להכין עכשיו אפר פרה אדומה. ואם תכין אפר פרה אדומה, מה תעשה עם זה? לתאר טמאים. ואז מה תעשה איתם? כלום. לכן, בכל הדורות היו פרות אדומות. וגם אני לא יודע. יש פוסקים אומרים, אתה צריך לבדוק, לא רק אם היא פרה אדומה, אולי היא לא פרה. אולי היא לא פרה בכלל. אולי היא מין אחר, שדומה לפרה. איך נדע? אז ידעו, לפי ההורים וכן הלאה. אז תעשה בדיקת גנים וכרומוזומים. אם יש לה גנים, כרומוזומים של פרה. יש אומרים, פוסקים. יש אומרים, זה לא מועיל כרומוזומים, צריך מסורת רציפה. אולי היא לא פרה. אולי הכבש הוא לא כבש. כי כתוב שהכבש צריך עלייה, כזה זנב עם מואנג, ואין לו. איך אתה יודע שזה כבש? איך אתה יודע שאתה יהודי? כי מה? כי כלום. חזקה. כי האמא שלך יהודיה, איך היא יודעת? חזקה. הבית המקדש, בית המקדש, זה לא מספיק חזקות. ברכת כהנים חזקה, פדיון הבן, כהן חזקה, בית המקדש זה לא מספיק חזקה, צריך ודאות גמורה. איך תמצא ודאות גמורה כהנים? אז יש כהנים ממסורת, עד ארון הכהן. כמו אגב מווילנה עשה פדיון אצל כהן, עוד כהן, כל פעם פגש כהן, כהן רפופורט אמר, יש להם מסור, איזה הוכחות. אבל פדיון הבן לא צריך. אבל בשביל אתה צריך כהנים, הכל זה חזקות, חזקות זה 100%, אבל לא לבית המקדש. שם לא חזקה. אז איך נעשה? לא יודע, יבוא מהישיח, אומר רמב״ם, סוף הלכות מלאכים, ייחס כל אחד לשבטו. אתה ראובן, אתה שמעון, אתה לוי, אתה יהודה, אתה יששכר, אתה בנימין.
מה אתה בוחר? דן, מה אתה בוחר? יגיד לכל אחד מה הוא, איזה שבט אתה. הוא אפילו יודע איזה שבט הוא. אני משבט חלוצים בבני עקיבא, כן? אבל יש פה ודאי שני קברים, זה לא בעיה לעבור? מה? יש בוודאות שני קברים פה ברחוב, זה לא בעיה לעבור, זה יתאמה למת? זה, מן הדין, מותר להתאמה למת גוי. תומת אוהל, לא תומת מגע. לכן מן הדין מותר. המחניר בדלת הבא לברכה. אבל אולי הדלת סגורה, ואולי התאומה לא בוקעת, אולי אין גג, לא יודע. אז אם זה גוי זה אין בעיה. מה גוי? אם זה תאומת גוי. אבל יש גם תאומת יהודים בארץ. לא, רק דיבר על שיש פה שני קברים בארץ. פה שני קברים, נכון. אבל לכתחילה צריך להיזהר. רגע, אתה כהן? לא. אז מה אתה, כן, אתה כהן? אחרי זה, מה אתה דוחף את האף? תראה. לכתחילה גם תאומת גוי צריך להיזהר. אבל מה אתה רוצה? ללמוד בישיבה אחרת? תלך, כך הוא לא ישאל שאלות, כן, מה? זה קברים של גויים? כן, זה קברים של גויים. כן, אני לא יודע, זה, הם, יש להם כזה דבר יפה, הם מכבדים אותם. אבל הארץ מלאה הקברים. אתה לא יודע איפה יש קברים, איפה אין קברים. פעם כתבתי מאמר ארוך על טבריה. הרחוב הזה יש קברים, לא, אין קברים. פה ספק קברים, מחלוקות, שש שיטות בין הרבנים. איפה לנסוע בטבריה? כי בנו כבישים על הקברים. וזה לא בטוח שיש פותח טפח, יש אומרים שאיך זה נקרא. מלא הזיתים, יש קברים. היום תשובה ארוכה של הרב שנור. לא, ויש גם מקום, בניין כלל. יש אומרים, הוא יושב על קברים. כל ארץ ישראל, קברים, קברים. בסדר. אז סומרים על ספקות, וטומאה הותרה ברשות הרבים. אבל כולם תמימת. אז זה מה... כשיבוא המשיח הזה, או הסנהדרין, כבר נפתור את הבעיות האלה. בינתיים, יש לנו בעיות אחרות. אז אם יש פרה אדומה מיותרת, תביאו, שיבשלו פה. אבל לא לשים כל כך הרבה פלפל, לא לשים. על פרה אדומה אתה לא יכול לשים פלפל. איפה זה כתוב? איפה כתוב שמותר? טוב, עד כאן.